החינוך. המשוררת הראשונה שתעלה לכאן מגיעה כל הדרך מחיפה. קבלו את מעיין עמיד. להתעורר בשבע בבוקר, לבלוע 5 מיליגרם ציפרלקס, ללכת לשיעור, לסכם, לצייר בצד המחברת, להתרכז, לבהות מחוץ לחלון, להתרכז, להיבחן. לשקר לבוחן שיש לי הפרעת קשב וריכוז כדי לקבל הערכת זמן. להצטיין? לא, לא. להשיג תעודת הצטיינות. ללכת לנבחרת בשביל נקודות בונוס, להתנדב בשביל מחויבות אישית, להשיג תעודת בגרות חברתית, לעשות פרויקט, ללמוד באופן משמעותי. השעה 3 בבוקר וחותמות הצטיינות סגולות חתומות מתחת לעיניים. להתעורר ב7 בבוקר, לבלוע 5 מיליגרם ציפרלקס, ללכת לשיעור, להירדם בשיעור, לקום, לסכם, להתרכז, ללכת מסביב ליצורים שעוברים התקף חרדה באמצע המסדרון. להיות היצור שעובר התקף חרדה באמצע המסדרון. אל תדברו איתי, אפילו אל תנסו, יש לי 2 בגרויות תוך מעבדה והצעת עבודת חקר להגיש השבוע. לאכול סנדוויץ' עם קוטג', סנדוויץ' עם נקניק, לחמניה ריקה, כי לא הספקתי להכין לעצמי אוכל הבוקר. להכין שיעורי בית במתמטיקה, לשכוח אותם בבית, לרוץ לשיעור הבא, להיכנס לאיחור בספרייה, לא לעשות רעש, בהפסקה, ללכת לספסל שלך, כל אחד יודע את מקומו. מתמזמזים בפינה, יצירתיים, במדשאה וחנונים ליד בניין מחשבים. אין החלפות, אין עירורים. להתעורר ב7 בבוקר, בגרות, לשנן כרטיסיות תאריכים. 1914, 1937, 1948, להצטיין. לחלוף על פני המחששה. השישיסטים עדיין חושבים שזה מרשים שהם מעשנים. הם קוברים את עצמם בהר של בדלי סיגריות ומדברים על כמה שהכי טוב זה פשוט להירגע, אחי, אתה מבין? אולי במקום אחר הם היו נקראים סטלנים. פה הם ותרנים, הם לא עומדים בקצב שמכתיבים, הם מאכזבים. שעת מחנך והיועצת באה לדבר איתנו על מה שבאמת חשוב בחיים. אבל בראש שלי אני מנסה להיזכר אם היו שיעורים להגשה. אם זה לא להגשה זה לא קיים, אם אין לזה ציון זה לא נחשב. אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שומע אותו, העץ הזה הוא לוזר ובחיים לא יתקבל לטכניון. הרצאה, בחינה. אסור לאכול, אסור לשתות, אסור לצאת לשירותים, אסור לדבר, אסור להשתמש בטלפון. הבוחנת מדברת על כמה שהיא מתגעגעת לגיל הזה, להעתיק תשובות מאמיר. יש מסיבה בסופש, אבל אני עייפה מכדי ללכת. קפאין זה החשיש החדש והוא פי 10 יותר ממכר. להתעורר ב7 בבוקר, לבלוע 5 מיליגרם ציפרלקס. 7 זה לא זמן, זה רגש, זה מצב נפשי. לקבל 84, לבכות כי זה מוריד את הממוצע. להירשם למועד ב', תמיד יש מועד ב', מבחנים באים בעדר. להירדם על ספר הלימוד, להתעורר, להתעורר, להתעורר. את מאחרת לשעה ראשונה. מבחן. היד רועדת ואת לא מבינה את השאלה, היד רועדת ואת לא זוכרת באיזה מקצוע את נבחנת ומה השעה. אולי אני צריכה ללמוד עכשיו, אבל ברגע קטן של הפוגה אני חייבת לתהות מתי המרוץ ייגמר וממתי החזקים שורדים נחשבת שיטת חינוך. כבר 12 שנה אני ובית הספר במלחמת התשה והוא מנצח. יש דלעים של חומר לימוד שנשפחים עליי מדי יום ובידי רק מסננת פסטה, אפילו מטאפורות טובות לא לימדו אותי, אל תצפו לפאנץ'. לא יהיה כאן קטע של ביקורת שבו אני מסבירה לכם מה לא בסדר עם המערכת, אני לא אטיח בכם דעות על חינוך, כי חשיבה ביקורתית ירדה במיקוד. אני רק חולקת איתכם חוויה, כי בסופו של יום אני כולה תלמידה, ואני כבר עייפה, ומחר יש לימודים ב7. תודה רבה.